רבה. תודה רות, שזדקק לך שוב, אקרא לך. בבוקר מציצות קרני השמש מבעד לתריס ומאירות אותי. זה נכון שלא תמיד מתחשק לי לקום, אבל הן הקרניים עקשניות ולא מרפות אפילו לרגע. בעצם הן צודקות. צריך לקום לבית הספר ולהתחיל ביום חדש. אור ואוויר צח חודרים לחדר, כאילו חיכו לרגע שבו ייפתח החלון. ויחד איתם נכנסים לחדר קולות הבוקר וריחות הבוקר. מראות הבוקר, וכבר אני חלק מעולם בחוץ. בקיצור, חלון זה מין דבר פשוט כזה, מובן וברור, אבל מסוג הדברים שאי אפשר בלעדיהם. בואי לשחק בחוץ. תגיד בבקשה. טוב, בבקשה. אני לא יכולה, אמא שלי לא מרשה לי. לי שכונה יפהפיונת, לי שכונה ממש קטנטונת, אך שכנים בה לא חסר. הנה שמעו ואספר, בבלוק ממול גר לו איש עם חתלתול. על ידו גר הגברת, כובע יש לה לתפארת. לכבוד שכן שגר למעלה, המזמר במקהלה. חזרות בלי סוף עושהו, הקהל זו השכונה. ומשמאל שכנה אחרת, השוכנת במרפסת. מכבסת, מגהצת, מבשלת ואופה. מדברת עם כולם, והעיקר, הכל רואה. חמישים, שישים, שבעים, שמונים, תשעים, מאה. מי שמאחוריי ומלפניי ומצדדיי ומעליי ומתחתיי הוא העומד. מה אתם רוצים? בחיי שלא הצצתי. במשחקי המחבואים החוקים הם נוראים. נוט קטן של השעון, וימצאו אותך הראשון. אם חותמך מעט יציץ, מאיזה חור או מחריץ, מיד נפסלת במשחק, אין אלה מחבואים ששרק. את בלוריתך יש לקצץ, פנטס גירך מעל העץ. הסתתר כאן קייעות, זה בגדר אומנות. שבר על אליי, התחבטתי טוב מדי, את כל השאר מצאו מזמן, רק אני נותרתי כאן, כמו אסיר אשר חבוש, או למשל כמו כלוב כבוש, למחבוא פה מרותק, מהעולם פה מנותק, משעמם לי ועצוב, אני לבד פה ועזוב, וגם
מחפשת משוגעת, המהירות היא הקובעת. כמו מעוף של חץ מקשת, כמו כדור אל סל מרשת. רוץ מהר ללא היסוס, כמו סוס רעב אל האבוס. לפינה אל תידחק, שבטוחה להתחמק. חלקלק כמו צופח, אף פעם לא תיפול בפח. אני מדי מהר, כשבתופסת משחקים אותי בכלל לא מדביקים. כולם הרג מאחוריי, שם חוגגים הם בלעדיי. כולם תופסים שם זה את זה, בצהלות בקול כזה, מושכים בכנף חולצה של בד, ורק אני רחוק לבד. השמות הן זוג רגליי אשר רצות מהר מדי. שם רודף הופך נרדף, הוא בורח, הוא ביעף, והנרדף הופך רודף, ואחריו דוהר שוטף. אולי תאמרו לי הכיצד אוכל אני להיות נלכד, ולו רק פעם בחיי להיתפס בכף ודי. אומרים טוב שכן קרוב מאח רחוק. איך זה אצלכם? אני דווקא לא מסכים עם זה. אני חושב שכמה שהשכן יותר רחוק, זה יותר טוב. להפך, זה טוב מאוד. למשל, אני וחביב, שכן שלי, אנחנו עושים תועלת מרובה מהשכנות הזאת. אני הספרייה שלו, והוא הספרייה שלי. אני, אין לי ספר, מתעצל ללכת עד הספרייה, עולה למעלה, עופר, תן לי ספר. טוב, למה לא נותן לי ספר? יורד אליי, רמי, תן לי ספר, נותן לו ספר, קוראים את הספרים של השני, שנגמור את הספרים אחד את השני, זה קרבה אחרת. אבל אתה זה מסתדר. לפעמים זה טוב שיש לך בשביל, נאמר, אם קורה דבר שיש לך דגים ויש לך תוקים, יש לך כל מיני חיות שזקוקים לאכילה ואתה בדיוק, ואתה נוסע. אז מי יטפל בהם? אוי, באמת. למשל, יש תמיד את הדבר הזה של חסר לך מרגרינה נניח בבית, אז רמי, תעלה למעלה, תבקש מרגרינה. אז אתה עולה מבקש מרגרינה, אחרי שאתה מחזיר בעד זה תפוחי אדמה. אני יודע. זה בעיה אחרת. השכונה שלנו, רחביה, היא שכונה מאוד ותיקה. ואני לא יודעת, תמיד חושבים שרחביה זה מה, מי יודע מה. אבל אצלי זה אין הרבה ילדים ואין לי מי לשחק, וזה די משעמם. אז מה את עושה? אז זהו, אני מוכרחה ללכת רחוק, ואני חושבת ששכנים זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. ככה חיים גם יותר מלאים ויותר מעניינים. אצלנו פה בכל שכונה יש שכנה אחת שכשהיא קוראת לילדים שלה, אז כל השכונה יודעת שהיא קוראת אלחנן, יוחנן, יובל, בואו הביתה. וכל השכונה יודעת כבר מי קורא את זה. אצלנו בבית אני חושב שאנחנו מאוד מלוכדים. פעם אחת החלטנו לעשות מבצע ניקיון. ומה זה? כל אבא, כל ילד קטן יורד לך עם דליים, כף אשפה ועם התתה, ומסביב בבית התחלנו לנקות. וכל כך יפה לראות לך, עומד לך אבא עם התתה, מתחיל לנקות. אחת הבעיות הרגילות של הבית זה ההסקה. שכן למעלה רוצה להדליק אותה הסקה, בין 2-4, הוא יושב, אוהב חם. השני מחליט, אני רוצה שאני אהיה חם. כל אחד רוצה. ומי ממונה על ההסקה? אבא שלי. אז הוא מסכן, יושב. השכן למעלה אומר בין 2-4, אבא שלי אומר, טוב, נדליק בין 2-4, מדליק. יורד את השכנה בתשעה, מה בין 2-4? מה קורה בין 2-4? מי אמר בין 2-4? והולך אסון ממש. ואבא שכבר לא יודע מה לעשות, אבל בכלל תמיד הוא נשאר בזה. שיעביר את התפקיד הלאה. למי? למי? אף אחד לא רוצה. לבן. אצלנו בבית גם יש בעיה של שחקני כדורגל. אנחנו תמיד בעצם ב-4, ואז אתה אומר, מה זה 4? בול על השניות, אנחנו יורדים בטיסה למטה לשחק סטנגה. ואצלנו השכנים לא מרשים לשחק על הדשא. בשביל מה נועד הדשא? בשביל שיהיה יפה? בשביל לא יודע מה. לא, אסור לשחק על הדשא.
משתגעים ממנה, אנחנו... בשביל מה נוצר הזה שבשביל אני יודע לטפח אותו שכולם מסתכלו? שחק עליו, היא לא מרשה. לנו יש בעיה אחת בבניין. יש לנו גג כזה גדול שנועד לכל מיני דברים, אני לא יודעת בדיוק למה, אבל השכן שגר מתחת בדיוק שהתקרה הזאת, זה הגג, הוא לא מוכן שילכו על הגג. זה שלו. הוא לא מוכן. אז כועסים עליו וזה, הוא לא מוכן. והשכנה שלנו, אבל בעצם הוא כן צודק, מפני שיש לנו שכנה אחת שגם כן הגג הוא מעליה, ונוסעים שם בסקטים כל הזמן, והיא אומרת שהיא משתגעת. אצלכם הבעיה היא למעלה, אצלנו הבעיה היא למטה, למטה במקלטים, במחסנים, בנו מגרש משחקים, ככה חדר, בנו כדי שהילדים ישחקו. מועדון כזה, צבענו אותו, סידרנו, רק אי אפשר לשחק בו, למה? השכנה מהגמר הראשונה למורשה, למפריע לנו. לפעמים שחושבים על זה, אז אי אפשר להאשים את אותם שכנים. הנה, יש אחד שהוא משוגע, הוא אוהב לנוח מחמש עד שבע, טוב? אז מה, לא משנה, סתם דוגמה. אז מה זאת אשמתו ששאר השכנים אוהבים לנוח משתיים עד ארבע? אז בארבע קולנצים שחק כדורגל, אבל הוא... אז אין, זאת הבעיה, זה לא, אין חוקים, גם עסקה, אין חוק מתי להדליק, מתי חבוטו, כל הדברים האלה. אז אי אפשר להאשים אף אחד. יש שעה מסוימת שנקבעה. כלומר, לא נקבעה ממש בחוזה או משהו כזה, אלא שעתיים מקובלות על כולם שנחים בהם. אז למה לעבור על זה? אנחנו בשכונה לפעמים מתארגנים כמה ילדים, עושים חבורה, הולכים בונים לנו איזה, באיזשהו חור נידח, איזה צריף מסכן, ומפארים אותו באיזה, בשבילנו, ארמון ממש. אז לפי דעתי, זה יותר טוב לעשות ככה, רחוק מכל אחד אחר, למשל. אם יש לידך איזה ואדי או עמק, אז אתה הולך ואתה בונה לך שם צריף, וגמרנו, השכנים לא יכולים לבוא ולהגיד לך שאתה הורס להם את ה... את החצר, ולא שאתה... את הדשא ואת ה... בשתיים וארבע, אתה בשדה לבד. קוראים לי ענת, אני עוד מעט בת 12 ואני נולדתי בבית שמש. אני באה למקום הזה כי אני אוהבת את המקום הזה, זה נראה לי מקום יפה, ומפה רואים את כל הנוף שסביב בית שמש ואת בית שמש עצמה, וזה יפה, זה מקום אהוב עליי. זה מקום שאני חיה בו, ולא סתם אני חיה בו, אם אני חיה באיזה מקום, חייבים לעשות משהו, ומה שבעצם צריך לעשות בבית שמש זה להשפיע בעיקר על אנשים שצריך לעשות כולם בשביל אותו מקום ולא כל אחד ידאג לעצמו. ולכן הצטרפתי לקבוצת נמלה. קבוצת נמלה א' זה ראשי תיבות של נוער מתנדב למען השכונה, ו... זה באמת מה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים להשפיע כמה שיותר על אנשים שיהיה אכפת להם מהמקום, ואם מנקים שלא יחשבו שזו חובה, אלא מתוך רצון. מה שאני חושבת כשאני מציירת ציור על קיר של גן ילדים, שקודם כל שהציור יהיה בצבעים יפים וחיים כאלה, כי מה שקורה זה קודם כל לא בשבילי, זה בשביל ילדי הגן שנמצאים שם. מה שאני אצייר זה יהיה דברים שילדים מכירים. כשפוגעים או קשקשים על הציור שאני מציירת, זה דווקא לא מפריע לי, אני לא כועסת על זה, מפני שאני יודעת שאותו ילד רוצה אולי להראות את הציור שלו,
להראות מה שהוא עשה, והוא לא תמיד גם כן מתכוון לזה, זה לא בא לו בכוונה, ואם הוא לא עושה את זה כאן, לא יקשקש כאן, באותו זמן שיש לו צבע ביד, אז הוא יעשה את זה במקום אחר. אנחנו גם מקימים גינות קטנות במקומות לא כל כך יפים, אבל מנסים גם שאנשים שגרים במקום הזה לא יראו את הגינה ויהיה לזה משמעות, וגם תפחו את מה שמסביב לבית שלהם. בית שמש בחלקה יפה בעיניי. יש כמה סוגי בנייה שזה לא כל כך יפה, אבל רוב העיר ממש יפה. אפשר לשפר אותה, יקימו המון ירק, כי זה מקום טוב לצמחייה, וזה הדבר היפה. ואחר כך לנסות להקים בניינים אחרים שיפיינו את העיר ומקומות ציבוריים יפים. שמי אייל טבת, אני בן 11. אני הגעתי לקבוצה על ידי שיגאל חבר שלי מהכיתה וגם בקבוצת נמלה אמר לי, ובאתי לראות מה זה, וזה מצא חן בעיניי. יש ילדים שצוחקים עליי, אני חושב שהם צוחקים בגלל שהם רואים ילדים באים ומטפחים סתם, אפילו שהם לא גרים כאן. אני חושב שהם בכלל לא מבינים, כי אם הם היו מבינים הם היו שומעים על השכונה שלהם. חשוב שיהיה אכפת להם מהשכונה, מפני שאם להם לא יהיה אכפת, אז לא יודע אם למישהו אחר יהיה אכפת, ואז הם כל הזמן יגורו בתוך מזבלה הגדולה. לא, אני לא כועסת על אנשים שמלכלכים, מפני שיכול להיות שהם מלכלכים בגלל שרע להם, ויכול להיות שהם לא מתכוונים לזה. ולא תמיד זה צודק לבוא לאדם ולהגיד לו, תראה, אתה מלכלך וזה לא טוב, ואתה צריך במקום ללכלך, ההפך, לנקות. אני גם כן מנסה להבין את האנשים, ולא רק להטיל עליהם ביקורת, כי אולי גם אני עשיתי את זה פעם. חוג נמלה, נוער מתנדב למען השכונה. אני מחתים אותם על חוזה שבו כתוב, אנו ילדי נמלה, נוער מתנדב למען השכונה. מבקשים להסב את תשומת לבך למבצע בית שמש יפה ומטופחת. בעזרתך לתרום לניקיונה של העיירה ולביאור המנהג המכוער של השלכת אשפה לרשות הרבים. אין אנו מאמינים במבצע חד פעמי, כי אם בפעולה עקבית וממושכת במשך כל ימות השנה. חוג כזה שפועל למען הניקיון בבית שמש. מבינה? אז בגלל שהסביבה, נאמר, כאן זה יפה, אבל בחוץ לא הכי יפה, אז באנו, ואנחנו דווקא רוצים שכן יהיה יפה. כי יותר נעים לגור. אז תקראי את זה, ואת זה אנחנו לוקחים. זה נשאר אצלך. להיות אזרח טוב. זה קודם כל, מה שעושים זה בהתנדבות, וזה יפה. מה שעושים בקבוצה, צריך לעשות את זה גם כן בחיי היום-יום. וגם לנסות להראות לאנשים כמה שזה טוב ולא... ויש משמעות לקבוצה ולמה שאנחנו עושים. מריץ' ורץ' יוצא ריץ' רץ'. מחתול ופיל, חתופיל.
פעם זרם לו הנהר כחול לתוך הים הגדול בינות שבילי החול. על החול ישבה לה שכונה בודדת, מוקפת עצי הזדרכת. בשכונה פסעה לי איתה שיירת גמלים, ואני זוכרת ילדים צוחקים, תחת החרוב מפטפטים. מאז עברו להן שנים רבות, הים נשאר, אך אין שכונה בודדת, ואין עוד עצי הזדרכת. יש רק גורדי שחקים ומדרכת, ומסביב עצה הרכבת. ערן, יש לך דירה להשכיר? לא, אין לי. גילת, יש לך דירה להשכיר? יש לך דירה להשכיר? לא. רמי, רוצה להצטרף לחבורה שלנו? 100%! אני ממש נרגש שאתם מבקשות ממני. ערכנו הצבעה והוחלט נגד. אביב, גילה, עופר, ערן, פנילה,
רמי,